היום אנחנו נאמר מסכת בבא בתרא דף מ"ח, זה הדף לערב תשעה באב, מיד אחר השיעור הזה אני אעלה את השיעור לתשעה באב, יש מנהג לא ללמוד תשעה באב, לא ללמוד תורה, ולכן שרוצה להספיק את הדף לפני, אז אפשר בקלות, הם שניהם דפים לא ארוכים מדי, כמו הדפים האחרונים בכלל. טוב, אנחנו נתחיל. אז אמר רב הונא, תליו וזבין זביני זביני. בעצם אם אני מכריח מישהו למכור משהו, וכאן אנחנו נכנסים בכלל לנושאים מאוד מעניינים, כמה מה אני חושבת משפיע על מה אני עושה, כאילו האם אני עושה משהו, כן, ולמדנו את הסוגיה גם דברים שבלב אינם דברים, או כן דברים, כן, אני מכריחת משהו כדי לעלות לארץ ישראל, ואז לא יוצא לי, האם אני יכולה לבטל את המכר, נכון, אז גם כאן יש לנו משהו שאחד בלב ואחד בפה, כאילו זה לא אחד בלב ואחד בפה, בעצם אומר כן אין לי בעיה אני אמכור את זה, אבל לא באמת רוצה למכור, זה פשוט בגלל שהכריחו אותו או אותה. אז מה איתן? אז אנחנו ניסינו לברר את הטעם, בהתחלה חשבנו כי כן, סוף ממזיין עמוד ב', קוד מזבין איני שילב דניס לא אבין מזבין, ואפילו אחי זביני זביני, כל מכר בעצם זה מתוך הכרח, ודחינו את זה כי אמרנו עונש שבן אדם בעצמו מרגיש, זה לא כמו מישהו חיצוני שתולה אותי בעת, זה לא אותו דבר, ולכן דוחים את זה. בואו ננסה אפשרות שנייה. אנחנו ננסה כמה אפשרויות עד שנגיע למסקנה, okay? עד שנגיע לרביעי בעצם. אלא כדתניא, אולי זה בא מהברייתא הזאת, יקריב אותו. כי אנחנו מדברים על הפסוק בתחילת ספר ויקרא, אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו, פתח או המועד, יקריב אותו לרצונו לפני השם. אז יש קצת בעיה, יקריב אותו, עצם אם מישהו מנדב להביא עולה, יקריב אותו, יעשה את זה, מלמד שכופין אותו. אבל רגע, כתוב גם בפסוק לרצונו, אז יכול בעל כוחו. מה, האם באמת אפשר לכפות בן אדם, כאילו, לכפות עליו לעשות משהו נגד רצונו להביא קורבן? תמוד לומר, לרצונו. אז איך יכול להיות גם יקריב אותו שכופין וגם לרצונו? הכיצד? כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. אולי הכי, מקום הכי בולט לדבר הזה זה גם בגיטין, ואנחנו נגיע לזה עוד דקה. אז בעצם אנחנו מכריחים מישהו לעשות משהו, כאילו עושים את כל מה שנוכל לעשות, בכדי שהבן אדם יגיד בסופו של דבר אני רוצה. זה בעולם הקורבנות, זה מופיע. ואולי זה גם כאן אותו דבר, שבעצם תלוי וזבין, נכון שהכריחו, אבל בסופו של דבר עשה מרצון, כאילו הכריחו עד שמה רוצה אני אשוב. כן. תולה אותי בעת ואומרת תעשי את זה, הרי כן, בסופו של דבר כשאני מסכימה, אני מסכימה, לא בגלל שאני באמת רוצה, אבל עכשיו אני רוצה כי אני רוצה שתורידי אותי מהעת, כן? אז זה די ברור. אבל הגמרא אומרת, רגע, רגע, משווים בין הבאת קורבן למכר, זה לא משנה הטעם דניחא לדתה ולכפרה, כאילו שם, בסופו של דבר אני רוצה לעשות דברים טובים בחיים שלי. אז אני מסכימה, בהתחלה קודם רציתי להביא קורבן, אז כנראה לא רציתי, כפו אותי, ועכשיו אני רוצה, כי בסופו של דבר אני רוצה את הכפרה שבא יחד עם הקורבן, זה דבר טוב לעשות. כל בן אדם כן, ושוב יש דעות שונות בנושא, אבל האם הפנימי של אדם כן תמיד רוצה לעשות את הדבר הטוב, אם כן, הרצון הפנימי באמת רוצה לעשות את הדבר הטוב, ולכן כנראה באמת התכוונתי, בסופו של דבר יש רצון. אוקיי, בואו ננסה אפשרות שלישית, אלא מסיפה, אולי מסיפה של אותו מקור, אותה ברית. וכן אתה אומר בגיטי נשים, אותו דבר שם, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, וכאן זה לא, כן, הדבר הטוב בדיוק, למרות שנראה שאולי גם כאן, אבל זה לא עניין של כפרה בואו נגיד, כן, ולכן אי אפשר להגיד יש לי רצון באמת, יש לבעל רצון באמת לתת את הגט, אבל גם כאן עונים זה לא אותו דבר כמו מכר, כאילו מכר זה לא דבר טוב למכור משהו, אז בדיל משנה הטעם זה מצווה לשמוע לדברי חכמים, כאילו אנחנו מדברים במקרה, שהחכמים מכריחים גט, שוב הם לא יכולים להכריח, הגט צריך להיות ברצון האיש, אם האיש לא רוצה, הרי אין גט, okay, הגט לא בתוקן, אז מה עושים? כופים אותו עד שמה רוצה אני, וזה משהו שעושים היום כשיש מעשה גט, ואישה מסורבת גט בבית הדין מחליט שבאמת מגיע לגט, זה כל הסיבור כאילו, בית הדין לא עושה את זה הרבה, ואולי צריכים לעשות את זה ביותר מקרים, ולנסות לשים סנקציות על הגבר כדי שיעביר את הגט לאישה,
בסופו של דבר צריך לעשות את זה ברצון. אם לא רוצה לעשות, הרי זה לא גט. אבל גם כאן אנחנו מאפשרים את זה, כי בסופו של דבר מצווה לשמוע דברי חכמים, ובגלל שזה מצווה לשמוע לדברי חכמים, בטח זה באינטרס של הגבר כן לעשות, ולכן כשהוא אומר רוצה, אני באמת יש, כן, אפשר להבין שזה מתוך רצון. אבל זה לא אותו דבר במכר שאין איזשהו רצון טוב, משהו כזה. אז בסוף אומרים, אפשרות רביעית, אלא ספרה הוא. אגב, אונסה גם הוא מקנה. כאילו, אם את עולה אותי בעץ, הרי בסופו של דבר זה פשוט ספרה. אני בטוח רוצה למכור את זה, כי אני מעדיפה למכור מאשר למות, או לקבל, כן, נזק גופני רציני. אז בסופו של דבר, הכל קשור במה הרצון שלי. נכון שבעיקרון הרצון שלי זה לא בדיוק למכור את זה, אבל באותו רגע אני באמת רוצה למכור, כי אני רוצה שתוריד אותי מהעץ. אז זה בעצם הסבר לדין המפורסם של רב הונא תליו וזבין זביני זביני. מי שרוצה להעמיק בנושא, לצערי אין לי את זה בעברית, אבל יש לנו באתר שלנו דין ודף של אילנה סטיינהם באנגלית, ואחד מהשיעורים הראשונים שהיא עשתה היה הבבא בתרא דף סמך ב', אפשר למצוא את זה אם הולכים לבבא בתרא דף סמך ב' באתר, וגוללים למטה, או אפשר גם לעשות חיפוש ל-forced transactions, ואפילו מופיע בעברית לפי הכותרת, אז אני חושבת שגם תליו וזבין תמצאו את זה באתר בצד של האנגלית, אפשר למצוא שיעור מדהים על כן, ירידה לעומק בכל הנושא הזה. אולי אני, האמת היא, אני מקליטה את זה מוקדם, יכול להיות שגם יהיה גפת על זה, אני פשוט לא יודעת כי אני מקליטה את זה מראש, ויכול להיות שגם בגפת הפעם החליטו לעשות נושא על העניין הזה, אז יכול להיות. אוקיי, כי זה באמת סוגיה מעניינת וכדאי להעמיק בו. טוב, נמשיך הלאה, כי לא סיימנו עם הנושא. מביאים עכשיו שתי קושיות נגד רב הונא. אחד רב יהודה הביא, אחד רב המנונה. מוטיב רב יהודה, כן, מוטיב, מטיב, כן, זה כולם לשון קושיות. גט המעושה בישראל כשר ובעקום פסול. גט מעושה זה גט שמכריחים, אבל שוב, מכריחים עד שיאמר רוצה אני. אז אם עושים את זה בבית עם ישראל, כך יעשו את זה וזה יהיה בסדר. אם עושים את זה אצל עקום ומכריחים אותו עד שיאמר רוצה אני, זה דווקא אם הביאו את זה בבית עם של עקום, זה פסול. ובעקום חובטים אותו ואומרים לו, הדבר היחיד שאפשר לעשות בבית דין של עקום, זה לחקות אותו ולהגיד לו, עשה מה שישראל אומר לך. שכנראה מדובר במצב שבית דין של הישראל, כאילו יהודי, בית דין היהודי טען שהוא צריך לתת גט, הוא ברח לא יודעת מה, או פשוט לא הקשיב, בית דין של עקום תפסו אותו ויקו אותו ואמרו, אם אתה לא נותן גט כמו, כן נמשיך להרביץ לך, עד שאתה נותן גט כמו שבישראל טוענים, אז דווקא אפשר, אוקיי? אז אם בא מיוזמת העקום, הבית דין של העקום זה בעיה. אם זה בא ביוזמת הבית דין הישראלים או יהודים, ואחר כך העבירו את זה לעקום, אז זה דווקא עובד. אמרי, עכשיו, למה זה לא עובד אם זה בבית דין של עקום? התמנמי, אגב אונסה גם הוא מגרש. אפשר להגיד אותו דבר, הרי היה כן, חבטו אותו או משהו, ובסופו של דבר הוא גמר והחליט לגרש. בסופו של דבר, כן, זה כמו תליו וזבין. מה זה משנה אם זה בית דין של עקום, בית דין של ישראל? אז כדי לענות על הקושי, כאילו, אם אומרים זביני זביני, אז זה אמור להיות גם בבית דין של עקום. אז האיתמר עלה, הרי נאמר על המקור הזה, אמר רב משרשיא, דבר תורה אפילו בעקום כשר. משרשיא הסביר, אז זה פותר את הקושי. באמת, מדין דאורייתא זה עובד בבית דין של עקום, כי בסופו של דבר הסכים כמו במכר. אבל, מה הטעם אמור בעקום פסול? למה דווקא פסלו? וכאן רואים, הם חושבים שזה לא היה בעיית עגונות בימים שלהם, בטוח שהייתה בעיה כזאת, כי זה שמעלים על הדעת העניין הזה, רואה כמה מצוקת הנשים הייתה אז. כדי שלא תהיה כל אחת ואחת הולכת ותולה עצמה ביד עקום ומפקה את עצמה מיד בעלה. עכשיו כאן זה לא בדיוק בעיית עגונות, אוקיי? ואני רוצה לדייק, כאילו, אולי להגביר קצת מה שאמרתי לפני דקה. אבל
רואים את זה שנשים אין להם דרך, כאילו חכמים הבינו שהיה קשה לנשים שאין להם דרך לצאת מנישואין, מאוד מאוד קשה. עכשיו, כאן הם חוששים קצת לאישה שתנצל את המצב, אוקיי? ורואים אישה שאין לה דרך לצאת מנישואין בגלל שהיא לא יכולה לתת גט, וזה הכל תלוי בבעל, אז מה היא תעשה אם היא באמת רוצה לצאת ואין לה דרך לצאת? ושוב, אני לא חושבת שמדברים על בעיית עגונות כאן, כי אם היא באמת עגונה, אז חכמים יעשו מה שצריך. כנראה הם חושבים כאן שמדובר באישה שסתם רוצה לצאת מנישואין, אז מה היא תעשה? ומעניין שהם אומרים שלא תהיה כל אחת ואחת, כאילו זה תהיה משהו נפוץ. אני חושבת שזה קצת מגזים שנעשה את זה. אבל מה היא תעשה? תולה עצמה ביד עקום, כאילו אולי תגרום לאיזשהו עקום להתאהב בה, ומה תעשה? כאילו העקום יביא אותה, כן, יביא את בעלה לבית דין של העקום, ומפקה את עצמה מיד בעלה, ובכך בעצם זה נותן לה יכולת, ואולי החשש כאן שיש נשים שפשוט מתאהבים בעקום, ישתמשו בבתי דין של העקום, זה יצא משליטת החכמים, שם העקום יוכלו לחייב גט, כאילו לפי מה שלמדנו, להכריח את הבעל לתת גט מעצמו, ואנחנו רוצים למנוע מצב שכזה, כאילו רוצים שנשים יהודיות ילכו עם גברים נוכרים, ובגלל, כן, ורק כדי לצאת מנישואין שלהם עם יהודים, ולכן בעצם אסרו מדרבנן, אמרו זה פסול, כאילו הגט הזה פסול. יש ויכוח בראשונים, מה אם מישהי כן עושה את זה? ובגלל שיש גט מדאורייתא, האם אנחנו אומרים שבאמת הגט בתוקף, כן, או האם לא בדיוק, כאילו, האם זה גט מספק, האם, מה בדיוק הסטטוס של אותו גט? כאילו, ברור שאמרו שזה פסול כדי שזה לא יקרה, אבל מה אם זה באמת קורה? אז האם ברובד הדאורייתא באמת יש לה גט? זאת שאלה שהמפרשים דנים בה. אוקיי, שאלה שנייה. אז בעצם זה קושי שבנו הרב הונה, שבעכו פסו, ואז הספרנו, אז רק גזירה מדרבנן, כאילו משהו שהחכמים תקנו, ולא באמת מדין דאורייתא. מדין דאורייתא זה באמת עובד, כי כמו תריו בזמי, אם מכריחים מישהו, לא משנה מי הכריח, אם זה עכו, אם זה יהודי, הרי זה בתוקף. מוטיב ברב המנונה. לקח מסיכריקון, וחזר ולקח מבעל הבית, מקחו בטל. וזה, כן, בעצם אמרתי בשיעור הקודם, אני חושבת ש אנחנו בעצם, יש קצת בעיה כאן, כי רב נחמן ציטט את רב הונה, שדיבר שבעצם בגזלן שבי ראיה, אין ראייתו ראיה, והם מעמידים שדה בידו, ובגלל שאולי זה נעשה תחת אונס, ובעצם אמרו, זה די דומה לסיכריקון, ועשינו הבחנה, אוקיי? והאמת היא, הם מתעלמים קצת מהסוף של אותה סוגיה, אנחנו נראה עוד כאן, כי אמרנו שם, הוא לא סובר כרב, הוא סובר כשמוע, וכאן בעצם יעלו אולי כרב, אולי כשמוע. כאילו לא ראו את הסוגיה הקודמת, או סוף הסוגיה. אבל בכל אופן, מה בא רב המנונה ומקשה מהמשנה מסיכריקון? מה כתוב שם? אם לקח מסיכריקון, כן, מישהו קנה את השדה שסיכריקון תפס, בוא נגיד ממני, וזה שלקח, קנה מהסיכריקון, חזר ולקח מבעל הבית, הגיע אליי וקנה את זה ממני, אוקיי? וקיבל בעצם את האישור שלי. עכשיו אנחנו נראה בהמשך שאולי לא נתן כסף. דיברנו אתמול שבעצם שילם לי, אבל כאן אולי הלקח זה לא בדיוק שילם ונראה את זה הוצא, מקחו בטל. בעצם מה שקנה ממני זה בטל לגמרי. אז המאי, התמנה מניימה אגב אונסי גמרי ומקנה. הרי מה במקרה הזה, אני הייתי אנוסה כי ידעתי שהסיכריקון יכעס עליי ולא יודעת מה יעשה איתי אם אני לא אסכים, אז אני הסכמתי. אז אם אני הסכמתי, אמור להיות מקח קיים. זוויני זוויני, נכון? תליו וזה בן זוויני זוויני זוויני. אז האיתמר עלה, אז עכשיו אומרים לו, זה לא קושי, נסה לפתור את זה בדרך הזאת. אמר רב, לא שענו אלה דאמר לי, לך חזק וקנה, אבל בשטר קנה. אז נגיד ככה, כשאמרנו שתלו וזבין, המחר הוא מחר, זה במקרה שהיה שטר, ולכן זה מחר. אבל רב הסביר את הסיכריקון, שאני סתם אמרתי, לך חזק וקנה, אני לא עשיתי יותר מזה. לא עברתי שטר, לא היה כסף, כאילו לא היה כלום. סתם מילה שלי זה לא כלום. אבל אם באמת יש שטר, אז המכר, אז הבחנו בין המקרים. עכשיו מה שקשה, כפי שהזכרתי מקודם,
שדווקא אמרנו שמה החידוש של רב הונא במה שהוא אמר בדף קודם, הרי כבר יש משנה, ויש את עכשיו פרש, כאילו, ואז אמרנו, הוא כנראה חולק על רב. כי אם זה רב, באמת אין חידוש. אז זה מה שנראה עכשיו, אבל לא בדיוק כך, אלא גמרא אומרת, ולשמואל אמר, אף בשטר נמי לא קנה מה יקה למימה. לשמואל שאמר גם בשטר, אפילו אם מי ש... כאילו, את קנית מהסיכון, וחזר וקנית ממני, עם שטר, זה גם לא עובד. אוקיי? ואם כן, איך אפשר להסביר? כאילו, גם אין קניין מקחו בטל, זה הסיכון גם בשטר. ואז איך מסבירים את רב הונא, ולא רק זה, הם לא יכולים להגיד רב הונא סובר כרב, כי ראינו בסוגיה הקודמת שהוא לא פוסק כרב, והוא דווקא אומר, החידוש שלי מעבר למשנה זה שאפילו הם אומרים משנה כשמואל, כן, עדיין, כולן שביאו ראי, נכון שגזלן, הוא רצה להגיד, אני פוסק כשמואל, שאני מבינה, אני מבין את משנה כשיטת שמואל, שגם בשטר זה לא עובד, וזה מה שחידש רב הונא. אז אי אפשר להגיד שהוא סובר כרב, אז בואו נמשיך הלאה. Okay, קצת מוזר שהגמרא לא אומרת את זה כאן, שהוא לא פוסק כרב, כאילו, למה אפילו מביאים את רב כתירוץ? אבל בכל אופן, הגמרא מגיעה לזה, בכל אופן כי הם מוברים, אבל לשמואל זה לא מספיק, כאילו, גם צריך להסביר את זה לשמואל, ואיך נסביר? אז כאן התירוץ השני, מודה שמואל היכד יאיב זוזי. שמואל מבחין, ואז זה מה שאמרתי מקודם, שכנראה סיכריקון, כשכתוב לקח, חזר ולקח מבעל הבית, לא באמת קנה עם כסף, סתם אמר, תעביר לי שטר שזה יהיה על שמי, כן? אני רואה, את אומרת לי, אני קונה מהסיכריקון, ואני יודעת שאת תטען בהמשך, כאילו אומרים לי שאני אטען בהמשך, שזה שייך לי, ולכן מכריחים אותי לתת שטר, אני כותבת שטר, ואז המקח בטל, כי זה נעשה תחת אונס. אבל, אם באמת העברתי כסף, סליחה, אם העבירו לי כסף, אוקיי, אם את העברת לי כסף עבור השדה, אז לא נגיד שהמקח בטל. על זה לא דיברה המשנה, אז לא כמו שהסברנו את זה אתמול, עכשיו אומר, חייבת להגיד, כדי לסדר את זה עם דברי רב הונא, ולסדר אפילו דברי רב הונא, כאילו מה שדיברנו על רב הונא, שם בסוגיה הקודמת, חייבים להסביר ששוב בואו נעשה את החילוק בצורה ברורה, תלויו וזה בן זוויני, זוויני, גם כתב שטר, גם נתן כסף, ו... הסיק הריקון שהמקח בטל זה שלא נתן כסף, לא שילם לבעלים הראשונים, רק דרש שטר. אז המקח בטל. אבל רגע, יש משהו שלא מסתדר. לרב ביבי, דמסיים במשמי דרב נחמן, עכשיו מה ראינו אתמול? שאיפה שאמר רב הונא, כולן שביאו ראייה, ראייתן ראייה, ומבדים שדה בידן, אבל גזלן שביא ראייתה, ראייה, אין ראייתו ראייה, כי הקניין שלו לא בתוקף, כי הוא עשה את זה בהכריח, ועכשיו אנחנו צריכים להסביר לפי שמואל, ולפי הקושי נגד הרב הונא, צריך להסביר שקיבל שטר, אבל לא העבירו כסף בכלל. עכשיו שלא מסתדר מה שרבי ביבי אמר. כי מה אמר רבי ביבי? קרקע אין לו, מעות יש לו. לא נשאיר את הקרקע בידי הגזלן, הוא לא יוכל לטעום בעלות על הקרקע, כי באמת הקרקע... פי בעלים הראשוני, הנגזר. אבל, אם נתן כסף, אז צריך להחזיר את הכסף. עכשיו, מה למדנו עכשיו? שאם, לפי רב הונא, איך הסברנו את זה? תלויה וזבין זביני זביני, בגלל שהעביר את הכסף. אז, לפי זה, מה שרבי ביבי אמר, שמקבל כסף בחזרה, אם הוא העביר כסף, הוא דווקא יישאר עם הקרקע, לא צריך להחזיר כסף, אפשר להישאר עם הקרקע בעצם. אז מה יקה למימר, איך אפשר להסביר את זה? אז פשוט אומרים, כל זה היה לתרץ את רב הונא, רבי בי מימר, רב הונא לא סביר עליי, הוא לא מסכים עם רבי בי, אוקיי? ורב הונא באמת חושב ששוב, גזלן שהביא ראייה, אין ראייתו ראייה, ואין מעמידים שדה בידו, זה במקרה שלא העביר כסף. אם הגזלן שילם בסופו של דבר, ויש שטר, אז שילם ויש שטר, וישאר מהקרקע. אז זה מה שצריכים להגיד נגד הרב ביבי. אמר רב, הלכתה. אז איך פוסקים? הוא פוסק, תלוי וזבין, זביני זביני. רב הפוסק כרב הונא, אבל בכמה הגבלות. Okay? לא אמרן אלא, עוברים עכשיו לעמוד ב', אלא בשדה סתם. אבל בשדה זה או לא. את מכריחה אותי למכור לך שדה סתם. אז מה קורה בהמשך?
אני בוחרת אחת מהשדות ואני מוכרת לך. עכשיו, הכרחת אותי, אבל בסופו של דבר אני בחרתי. הייתה לי בחירה שם, ואפילו הרשב"ם אומר, כיוון מדעתו בראל, ראה שביניהם בראל, כן, בטח בחרתי את הכי רע, הסכמתי בסופו של דבר, זה מראה הסכמתי. אבל אם אמר שדה זו, ולא הייתה לי ברירה, כאילו לא למכור, ולא הייתה לי ברירה מה למכור, אז אין לי ברירה בכלל, אז זה לא מכר. ובשדה זו נמי לא אמרה, עכשיו רגע, זה נכון ולא נכון, כי עכשיו נגיד, אם אמרת שדה זו והכרחת אותי למכור שדה זו, אבל רק זה לא בתוקף, זה לא מכר, זה לא ארצי זוזי. זה אם לא ספרתי את הזוזים, למרות שיש כמה פירושים מה זה בדיוק ארצי זוזי, נלך עם הרשפם שזה לא ספרתי את הכסף, אבל ארצי זוזי לא, אבל אם ספרתי את הכסף, אפילו אם זה היה שדה זו, סימן שאני רוצה את הכסף, אני מוכנה לקבל את זה, ויש מכר. ולא אמרן, וגם זה, בוא נגיד שזה שדה זו, לא ספרתי את הכסף, עדיין אפשר להגיד במקרה מסוים שזה מכר, מתי? לא אמרן אלא דלא הווה ליה להשתמעות, זה לא יהיה מכר אם לא הייתה לי ברירה, ואז אמרת שדה זו, על זה לא יכולתי להחליט. לא מניתי את הכסף כי לא אכפת לי, אני לא רוצה כסף, אני לא רוצה מכר. ולא הייתה לי דרך אחרת, כאילו, זה רק שאני אמכור את זה, או לא יודעת מה תעשי לי. אבל, הווה ליה להשתמעות, אבל אם היה לי דרך איכשהו לצאת חוצה מהמצב הזה, לא. אז באמת נגיד, אפילו אם זה שדה זו, אפילו אם לא ספרתי את הכסף, אם לא פעלתי כדי להשתמט מהמצב, כשהייתה לי הזדמנות לעשות את זה, אז המכר מכר. והלכתה בכולו, אבל, אחרי שרבא אמר את כל ההגבלות האלו וכל הדיוקים, הגמרא אומרת, הלכתה בכולו דהבו זביני זביני ואפילו בשדה זו. עכשיו הגמרא אומרת, אבל רגע, זה לא נכון להלכה. להלכה אפילו אם זה שדה זו, והכרחת אותי למכור את זה, ולא ספרתי ולא לא הייתה לי שום דרך להשתמט, עדיין המכר הוא מכר. אנחנו לוקחים את, כאילו הגמרא עכשיו לוקחת את קפונה, עד הסוף, טוטלית. איך יודעים את זה? וכאן מביאים מקרה קצת מוזר, שאולי יפריע לכם. דהה אישה כשדה זו דמיה. עכשיו, כשמדובר על קידושי אישה, האישה, אוקיי, כשרוצים לקדש אישה, או האמת, כשאישה רוצה להתקדש לגבר, ויש פירושים שמפרשים את זה בשני הכיוונים, נחשבים כמו שדה זו, ולא שדה סתם, זה לא שרוצים לקדש סתם אישה, רוצים אישה ספציפית, רוצים גבר ספציפי. עכשיו, אמר המימר, ומה ידוע לנו לגבי קידושין, תליוע וקדיש, קידושיו קידושין. כפי הדקדוק זה שתלו, המקרה הוא שתלו אותה וכן קידש אותה בעצם בקידושין שלא כמו גיטין, בקידושין צריך הסכמה גם של אישה גם של הגבר, אישה לא מסכימה עם קידושין. עכשיו שוב זה יכול להיות, יש כמה מצבים כאן, יכול להיות מישהו שם אקדח לראש של גבר ואומרים תקדש אישה זו אחרת, כן, אנחנו נהרוג אותך, וזה מקרה של תיוהו וזמת וקדיש. כאן מביאים כדוגמה, אבל שוב, המפרשים מתבקרים, האם מדובר על זה או זה או שניהם. יכול להיות גם שהאיש מכריח את האישה, או שמישהו חיצוני מכריח את האישה או מכריח את האיש, כן? יכול להיות כל האופציות, או אולי רק חלק, לא תלוי בפרשנות. בכל אופן, מה מקרה הדוגמה שמביאים? מביאים דוגמה שהמאמר אמר, אם הכריחו את האישה והוא קידש אותה, קידושיו קידושים. אז עכשיו אומרים, זה כמו שדה זו. הרי, כן, זה בדיוק אותו דבר, שרק את זה ולא הייתה ברירה בכלל. מר ברב אשי אמר, וכאן הוא מכניס עניין אחר, והוא אומר, רק שתדעו, באישה ודאי קידושין לא הבו, כאילו אולי אני מסכים איתך לגבי בכר, אבל באישה זה לא עובד בכלל, אוקיי? למזלנו, הוא מגיב ואומר, רגע, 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 מה אתה אומר? לא עושים קידושין בצורה שכזאת, הוא עשה שלא כהוגן, כאילו מי שמכריח אישה להתקדש לו, ברור שזה שלא כהוגן, כאילו אין אף אחד שיגיד שזה כהוגן. אז אומר מר רב אשי, בגלל שהוא עשה שלא כהוגן, לפיכך עשו אמו שלא כהוגן. והם מוכנים לזה, פעמי הגמרות המפורסמות, יש פעם מאוד מפורסם בגמרא שראינו כמה פעמים בסדר נשים, אף כאינו רבנן לקידושין מיניה.
בעצם אולי, אולי יש תוקף לזה ברובד הדאורייתא. אבל החכמים באו ואמרו, מה פתאום? אי אפשר להשתמש במוסד קידושין ולחלל את זה בצורה שמכריחים אחד לקדש לשני? בטוח שלא. ולכן, במקרה של קידושין, בטוח זה לא עובד. אולי במכר נגיד, אוקיי, אפשר להכריח מישהו. אבל בקידושין, חכמים נכנסים לפעול ואומרים, הבן אדם הזה עבר על, כן, משהו אתי מוסרי, זה פשוט לא בסדר, ולא מאפשרים את זה, אז מה עושים? אי אפשר לעשות גט, רק גבר יכול לתת גט, אז החכמים באים ומפקיעים קידושין. זה אחת מההוכחות שכשעושים הפקעת קידושין, יש ויכוח, כאילו, איזה מקרים אפשר לעשות. רובם אומרים, זה רק במקרים כמו המקרה הזה, כמו במקרה שמישהו ביטל גט שלו, נגד תקנת רבן גמליאל בעצם, אם זוכרים את זה בפרק רביעי בגיטין, שזה מקרים שמישהו עושה משהו שלא כהוגן בעצם. Okay? ורק כשעושים שלא כהוגן, אז אפשר לעשות הפקעת קידושין, אפשר סתם לעשות, לכן זה לא פתרון הכי טוב לכל הבעיות שמסורבות גט, אפשר סתם להפקיע קידושין, שם גם הוא מנהג שלא כהוגן, אבל הוא מנהג שלא כהוגן בשלב מאוחר יותר, לא בקידושין עצמם. כאן יש בעיה בקידושין עצמם. שם זה עניין אחר, כי באמת היה משהו שלא כהוגן גם עם הגט, אבל זה, יש כל מיני ויכוח, כאילו הדיוקים כאן. סוגיה גם מאוד שאפשר להרחיב בה וללמוד ממנה. טוב, אולי, האמת לא בדקתי, אולי גם יש גפת משם על הסוגיה שם בקידושים בפרק רביעי, דף ל"ד, אם זוכר לי נכון. אוקיי, בואו נראה איזה כתוב בצד כאן. גיטין ל"ג, אוקיי, ל"ג ל"ד א'. אז ככה, כמו שמופיע בסוגיה שם, הגמרא אומרת, רגע, אם חכמים מפקיעים את הקידושין, מה זה אומר בעצם? הם לוקחים את כסף הקידושין, כן, בימינו זה טבעת, אבל זה יכול להיות גם כסף, שאפשר לקדש אישה בכסף, גם בשטר, גם בביאה, אוקיי, אבל שואלים לגבי, כאילו, לגבי כסף זה די מובן. חכמים אומרים, אז מה עושים עם הכסף שהוא נתן? זה סתם מתנה, ולא לשם קידושין. כשעושים הפקעת קידושין, צריך איכשהו לעשות, כן, undoing של מה שהיה מקודם. אז אמר לי רבי הנה לרב אשי, תינק תקדש בכספה, אני מבין, בקידושין של כסף, זה בסדר, אפשר להבין שזה היה אפשר לחכמים, גם מדין הפקר בית דין הפקר, הם יכולים כן, להוציא כספים, הם יכולים גם להגיד, כסף שהוא נתן לא לשם קידושין, אלא לשם מתנה. אבל קדש בביה, מה יקרה למימר? גם אפשר לקדש בקיום יחסים. איך אפשר, כן, למחוק את זה, כן, אי אפשר. אז אמר לי, שביאו הרבנה לבילתו, בילת צנות. מה אפשר פשוט להגיד שזה היה בעילה מחוץ לנישואים, והפכו את זה רטרואקטיבי לבעילת צנות. עכשיו נעבור הלאה. אז שוב, מה עשינו כאן? זה היה בכל העניין של איך פוסקים, כן, פוסקים תויו וזה בן זביני זביני, כפי שרב חונה אמר, אז התחלנו להגביל, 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 אז אמרנו, כל ההגבלות האלו לא רלוונטיות להלכה, והוכיחו את זה מהקידושין, ואז מה רב רשי אמר, רגע, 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 אולי למכר זה נכון, אבל בקידושים בטוח שמי שהכריח אישה להתחתן איתו, או כן, אולי היא הכריחה אותו, או מישהו אחר הכריח אותם להתקדש, הרי אפשר לבטל, כי יש כאן משהו שנעשה שלא כהוגן, ולכן מפקיעים את הקידושים. כי המקרה דווקא שהביאו זה שהגבר מכריח את האישה, ולכן יכולים להפקיע את הקידושים, כי הוא קידש אותה, כן, שלא כנגד תיקון חכמי. עכשיו נראה סיפור, טבי, טלה לפאפי, הכינרה וזבי. Okay, אז טבי לקח טלה את פאפי בעץ כינרה, זה סוג של עץ, והכריח אותו למכור. חתם רבא בר חנה המודעה ואשקלת. אז חתם רבא בר חנה והביא עוד עד יחד איתו, הם שניהם חתמו המודעה, שבעצם פאפי כתב, אני הולך למכור משהו, אבל זה באונס ואני לא מתכוון לזה, למדנו כבר המודעה. וגם אותם עדים חתמו, גם רבי בר חנה וגם העד שהוא הביא יחד איתו, חתמו על השקלת, שזה השטר מכר, שגם לא היה בתוקף באמת בגלל המודעה. ושניהם חתמו על שניהם. אמר רב הונא, מאן דחתים המודעה, שפיר חתים, ומאן דחתים השקלת, שפיר חתים. זה שחתמו על המודעה מעולה, וזה שחתמו על השטר מעולה. אז אומרים, רגע, משהו לא מסתדר בדברי רב הונא. מה נפשך? אם מודעה לא השקלת, היא השקלת לא מודעה. למה הוא אומר, זה טוב שחתמתם על זה וגם על זה? הרי אם יש מודעה, אז השטר לא בתוקף. אם יש שטר,
אז המודעה, והשטר אמיתי, אז המודעה לא בתוקף. אז זה כאילו אומר, החתימות היו מעולים ויש שתי שטרות שיכולים לחיות יחד זה עם זה. אבל אם לא, כי אחד מבטל את השני בעצם. אז אומרים, הכי כמה. אי לאו מודעה, אם לא הייתה מודעה, אם הם לא היו חותמים המודעה, מנדחתם אשקלתא שפיר חתים. מי שחותם על השטר, זה דווקא היה בתוקף. כלומר, אם פאפי לא היה כותב מודעה, אלו שחתמו על השטר מכר הם עדים אמיתיים שבעצם יש מכר כאן והמכר קיים. למה המכר קיים? למרות שהכריחו אותו, כי רב הונה, איכשהו הסביר, כן? מה שרב הונה אמר, שמי שחתם על המודעה שפיר חתים, אבל אם לא הייתה מודעה, אז מי שחתם על השטר שפיר חתים, בגלל שבדיוק מה שלמדנו, דאמר רב הונה, תלו וזבין זביני זביני. זה בדיוק מה שרב הונה אמר. למרות שהוא היה מוכרח לעשות את זה, זה לא משנה, המכר הוא מכר, אוקיי? ולכן מסיימים עם, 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 עם כאילו מקרה שראינו, שהוא בעצם הסביר את זה ממש יפה. עכשיו, אם יש מודעה, אז זה עניין אחר, נכון? אז כבר לא, כי הוא כבר מסר מודעה, וזה כל המטרה של המודעה, להגיד שהמכר לא בתוקף. אבל כל עוד אין מודעה, המכר הוא מכר. עכשיו אנחנו נשאל שאלה, האם באמת המודעה מבטלת את השטר? שנחתם על ידי אותם אנשים, אוקיי? וזה משהו שנתחיל לשאול, אני לא אקחה את זה, אנחנו לא נתחיל את זה היום, אנחנו ממש כמעט בשורה האחרונה של הדף, וזה ממש מתחיל להיכנס לדף של ההמשך, אז נלמד את זה בשיעור הבא, אוקיי? אז בעצם עיקרון דנו היום בדין של רב הונה, תלו וזבין זביני זביני, הבאנו עד שהצלחנו סוף סוף להגיע לתשובה, הבאנו ארבע אפשריות להסביר על פי מה הוא אומר את זה, בסוף אמרנו שזה פשוט סברה, שאגב אונסי הוא באמת גמר ומקנה, ושוב, לא חשוב לנו מה בפנים, ממש פנימי, מה הוא רוצה לעשות, לא משנה. בסופו של דבר, אם יש הסכמה לדבר הזה, שיש הסכמה בגלל שיש אונס, זה גרם לו להסכים או גרם לה להסכים לעשות, זה כבר בתוקף. אז דיברנו על זה בהקשר של גיטין, שיש מקרה שלו, וזה משום תקנת חכמים, זה היה הקושי הראשון, על האקום, כלל שחוששים שנשים תעשו כדי לצאת מנישואין, והקשינו גם מהסיכה ריקום, ואז הסברנו בסוף שזה שם בגלל שאין כסף שמועבר לבעל הראשון. אבל אם העבירו כסף, ששוב היינו צריכים להסביר את זה שונה מאיך שהסברנו אתמול, אם מי שקנה מהסיכה ריקום העביר כסף, זה עניין אחר לגמרי. אז באמת יש מכר. הסיבה שם, הסיכה ריקום, שזה בטל בגלל שלא העבירו כסף. כשרב הונה מדבר, תלו וזבין, זביני זביני, בגלל שיש מכר ויש כסף שהוא עבר מיד ביד. ואז פסקנו, רבה פסק, כמו רב הונה, עם כמה הגבלות, אבל אמרנו הגבלות באמת לא בתוקף בדין בסופו של דבר, והוכחנו את זה מהמקרה של האישה, אבל, כאילו שהבאנו את הדין של המאמר בקשר למי שקידש אישה, דווקא הבאנו מישהו שחולק דווקא במקרה של הקידושין, שזה לא נכון, הוא עשה שלא קוגם, ולכן מפקיעין את הקידושין. ואז הבאנו מקרה שמישהו באמת הכריח מישהו למכור, הוא מכר, המכר מכר, והיו אותם עדים שחתמו גם על השטר וגם על המודעה, ולכן דווקא המכר לא היה מכר. בגלל שהוא, אני אמרתי את זה לא נכון לפני שנייה, אז אתם חכו את המשפט הזה, דווקא המכר לא מכר, כי כתב מודעה. אבל אילו לא היה כותב מודעה, המכר היה מכר, וזה מה שרב הונה בעצם אומר, שהעדים בעצם, זה טוב שיעידו גם על זה וגם על זה, אבל לא באמת היו צריכים גם על זה וגם על זה, כי שוב, ברגע שיש מודעה, אז השטר לא בתוקף, אבל אילו לא הייתה מודעה, אז היו יכולים לכתוב. לחתום על השטר, והמכר היה מכר משום שזה מכר, כי תלו וזבין, זביני, זביני. אוקיי? ועל זה אנחנו נקשה קצת בשיעור הבא, אז חדר כולם יום טוב, וצום מועיל, ונתראה.